היקף ההשקעות העולמי בטכנולוגיה גדל במקביל להתפתחות הטכנולוגית המואצת, המזוהה היום עם בינה מלאכותית, שירות ומוצרים מותאמים אישית, התייחסות לבעיות אקלים וסביבה. אז איך יראה העולם הטכנולוגי בעשור הבא? שלום לרואה חשבון שחר זיו, שותף מנהל ב-BDO ישראל. מה העניינים? אלן, מצוין, מה שלומך? אני מדהים. ספר לנו על המגמות בעשור האחרון. בוא נגדיר רגע את התקופה, כי בעצם נסתכל על טווח זמן בין המשבר האחרון שהיה לנו, שהוא היה משבר פיננסי בעיקרו, שיצאנו ממנו באזור 2010, ליד לקורונה פלוס, ואחרי זה נתייחס לקורונה. אז כשיצאנו מהמשבר הפיננסי, אולי העדות הכי טובה זה מי היו הענקי החברות בעולם. ואם אנחנו מסתכלים על זה, אז 8 מהחברות היו חברות בין גז ונפט לבין מוסדות פיננסיים, ושתיים בלבד היו מעולם הטכנולוגיה, אחת מהם מייקרוסופט שיש לה איזה נצחיות, והשנייה בתחתית הרשימה עם שווי קטנטן יחסית למה שהיום אפל, וכך פתחנו את העשור הזה, והמגמות הכי בולטות שאנחנו רואים בעשור הזה, אחד, מהבחינה הטכנולוגית יש הבשלה של כמה מגמות חזקות שהיו בעשור הקודם, שצמחו בעשור הקודם, זו הדיגיטציה, המעבר של המידע לפרסונליזציה, האייפון שיצא ב-2007, פתאום כולנו השתמשנו, וכל הרשתות החברתיות שרק צמחו, והן צמחו קצת קודם, הם הוקמו קודם, אבל התפוצצו לנו בתוך העשור הזה, זה מסחר אחד. מסחר אלקטרוני, אמזון? הכל. הכל התפוצץ לנו בעולם כזה, שהוא גם גלובליזציה דיגיטלית, וגם מה שאמרתי, ומצד שני, זה עשור שלם שאחרי היציאה מהמשבר, הממשלות, אירופה יצאה אחרי ארצות הברית, והמשיכו להוריד את הריבית, ואנחנו ממשיכים וממשיכים להוריד את הריבית, דבר שיוצר איזה שינוי תפיסתי אצל המשקיעים. אין להם אלטרנטיבה, אבל יותר מזה, יש להם שינוי תפיסתי לגבי מהו סיכון. והאמונה בצמיחה מתמשכת ובטכנולוגיה שהיא יותר מוטה סיכון, גדלה וגדלה, והתופעה הזאת הביאה לצמיחת השווים בצורה דרמטית, דבר שרק בקורונה הועץ. כי אם מה שקרה, אם שפכו כסף ב-2008-2009, בקורונה זה פי כמה וכמה. ולכן מה שראינו בשנה וחצי הזו של הקורונה, עד לפני חצי שנה, ראינו התפוצצות עוד יותר גדולה, עליית שווים לגבהים עוד יותר גבוהים, ודיגיטציה עוד יותר חזקה. והיום, או רגע לפני הירידות האלה, אנחנו רואים ש9 מתוך 10 החברות הגדולות בעולם, הן חברות מאוד טכנולוגיות, עם פתיחת פערים מאוד גדולים בשווי. אז אני חושב שזה פחות או יותר מסכם את מה שראינו בעשור האחרון. אז זה ככה על ההייטק במקרו, ואם אנחנו נכנסים פנימה לתוך ההייטק, איזה ענפים? אנחנו יודעים שבארץ סייבר מאוד חזק, פינטק היה חזק עד לאחרונה, מה אתה מזהה עכשיו? כשחשבנו קצת על הנושאים המרתקים לעתיד, בעצם יש איזה, הייתי אומר, משהו שמעלה בך איזושהי תהייה, העולם לכאורה, הבעיות הקיומיות שלו הן הישרדותיות לכאורה בשנים האחרונות, נכון? כולנו מודעים, אקלים וסביבה והכל. ומצד שני, הג'יינט של העולם הם בעולם טכנולוגי אחר לגמרי. אז מאיפה הפער הזה נוצר והאם הפער הזה אמור להשתנות? ואנחנו מזהים כמה מגמות שאנחנו חושבים לפחות תומכות בשינוי הזה. וניקח את זה בצד של הדברים שיחלישו אולי את הג'יינטים. יש רגולציה עולמית שמי שער לה, במידה מסוימת עשויה להחליש את כוחם. מה בנושא פרטיות? בכמה נושאים. ניקח את השבועיים האחרונים. יש רכישה שמייקרוסופט עשתה באנגליה של איזה 70 מיליארד דולר, ורשות ההגבלים שם חוקרת את העניין. יש שני חוקים שעברו לפני שבועיים באירופה, אחד בנושא התחרותיות והשני בנושא, זה יותר מפרטיות, זה הנושא של כל הממשק בינינו כצרכנים, לבין המידע שעובר אלינו בפרטיות ובאותנטיות ובאתיקה עם רגולציה הרבה יותר רחבה. בכלל, הרגולטור האירופאי הוא הרגולטור הדומיננטי, אז זה צד אחד, הדאון. האפ זה העובדה שאותה רגולציה דוחפת אקטיבית להקטנת השפעות אקלים ומעודדת אקטיבית השקעות בטכנולוגיות אקלים. ובנוסף לזה, אולי השינוי הכי מעניין הוא השינוי שקורה לצרכנים. אני חושב שהדור שהיום נכנס, ה-20, 30, 35, זה דור שצמח בעשור הקודם, תחת התחלת ההשפעה התפיסתית שמתגבשת בעיה, והוא הופך לדור שהוא עובד ומקבל החלטות, והוא גם הופך להיות הדור של המשקיעים, ומקבלי החלטות במשקיעים. והטרנד הזה, האקוסיסטם הזה שניצר סביב העולם הזה, אנחנו חושבים שנותן
מגמה חיובית מאוד לאזור הזה של השקעות תומכות אקלים או שינוי אקלים. כלומר, יש הזדמנויות גם עם רגולציה, הזדמנויות עסקיות ליזמים חדשים, לנצל את הרגולציה כדי ליצור גם בתחומים האלה. אני לא יודע אם לנצל את הרגולציה, זה המילה הנכונה, אבל המגמה היא תומכת, זה מגמה גדולה. התתי הזדמנויות וטכנולוגיות רוחביות, לעומת טכנולוגיות ורטיקליות, הן מאוד גדולות, אבל ברור שרק הרגולציה בנושאים כמו אקלים, או נושאים של בכלל, מוצרים ציבוריים, רק רגולציה יכולה להזיז את, לא רק, אבל בעיקר רגולציה, יכולה להזיז את המחט, וזה ברור, אני לא יודע אם כאן מכירים מה זה מוצר ציבורי, אבל מוצר ציבורי זה משהו שקשה לתפיסה, זה משהו שאנחנו כסוסייטי או חברה, אפילו עסקית, לא נשקיע בו כפרט, אבל לכולנו ביחד הוא תועלתי. תשתיות למשל. כן, לדוגמה, אבל זה מאוד, אם נממש את זה לברור, משהו קטן, אם אתה סולל לך דרך מהשער לבית, אתה תסלול אותה, זה ברור לך שאתה צריך לעשות שביל. ניקח קצת יותר גדול, אם אתה רוצה להקים לבית המשותף שלך שהתיישן שביל או מעלית חס וחלילה ישנה, אז הדייר מקומה הראשונה הוא לא רוצה, השני הוא אטלט, אבל 12 אחרים רוצים. אז אנחנו מדברים על, על התשתיות שמעבר. מעבר, אם ניקח למטרו שהולך, כן. או כבישים, אז זה ברור שבהיעדר השקעה ציבורית, יהיה פה פער בין התועלת הכללית לתועלת הספציפית שלא תהיינה השקעות, וזה המשקל של הרגולטור. וברגולציה, באקלימית ספציפית, ושוב האירופאים הם המובילים, ניקח את רגולציה, אתה לא יודע אם אתה מכיר, את הקפה, זה שם, יש לה שם נחמד, זה Clean Air for Europe. היא רגולציה לא חדשה, אבל לקח לה זמן להבשיל, והיא הניעה תהליכים, בהתחלה מדינות שמצטרפות, כמו נורווגיה שהיא חלוצה, אחר כך ערים שמצטרפות, היזמים שרואים את זה, אנחנו מכירים שניים, נקרא לזה ידועים, בישראל את שי אגסי, ובעולם את אילון מאסק, וטסלה שפרצה כל הגבולות. מי היה מאמין שרגולציה תגיע גם למקום כזה? עורך דין שחר זיו מ-BDO, תודה רבה לך. תודה לך.